שלום לכם. נושא התצפית שלנו הערב, תתפלאו אולי, אמצעי מניעה. מה יש כבר לחדש בנושא אמצעי המניעה? בוודאי לא מעטים מגחכים עכשיו. אז אולי הנתון הבוטה ביותר שבו נוכל לחדש הוא ש-60% מן ההריונות הלא רצויים בארץ אשר מסתיימים בהפלה נובעים מחוסר ידיעה מוחלט על אמצעי מניעה. 60%. אנחנו לא נתיימר לדבר כאן על כל מה שלא יעזנו לשאול על אמצעי המניעה, אבל לפחות על מעט מזה, על החידושים שבכל זאת ישנם, על מה שכביכול מוכר וידוע, נראה גם ניתוח הפלה, אמצעי המניעה הדרסטי ביותר, ונברר גם למה בעצם הנושא הזה מביך כל כך, בעיקר הורים לדבר עם ילדיהם, עד כדי כך מביך שבקושי הצלחנו למצוא משפחה שתסכים לדבר בפני המצלמה ולפני הכתב בני אורי. משפחת סיני מחיפה, ההורים דינה ויעקב בעלי עסק פרטי, הבת הבכורה ערבית בת 15, הבן האמצעי רן בן 11, והצעיר במשפחה אייל בן 6.5. משפחה ישראלית המייצגת משפחות רבות. זוג הורים צעיר יחסית, המנסה בדרכו שלו להתמודד עם בעיות גיל ההתבגרות של הבת ועם השאלות הסקרניות של הבנים. חיפשנו ברחבי הארץ משפחות שיסכימו לחשוף לפני המצלמה את לבתיהם בנושא החינוך המיני בבית. משפחות רבות מאוד סרבו. התברר שהנושא המיני הוא עדיין בבחינת טאבו בבתים רבים והס מלדבר עליו. בעקבות קריאת הספר בחינת בגרות, הציקה לרבית ולחברותיה השאלה שהטרידה גם את גיבורת הספר שהיא נערה בגילן. האם ללדת בגיל צעיר או לעשות הפלה? בניגוד לגיבורת הספר, החליטו רבית וחברותיה באחד שהן היו עושות הפלה. נושא של הסיכונים שיש בהפלה, עלה בשיחה עם הבנות? לא. לא, הם פשוט עשו את זה במין טבעיות כזאת, אני אעשה הפלה. וזהו, זה מה ש... מה זה הפלה, אתה יודע? כן, אני יודעת על הפלה. מה זה? הפלה זה שמוציאים את... איך? באופן ניתוח, אני יודעת. והרדמה כללית שהיא מאוד מסוכנת. אז ואפשר את כל הסיכונים האלה, אני לא חושבת שהחברות שלי ידעו או יודעות. אז אני חושבת שזאת באמת הייתה הזדמנות, ככה די להכניס אותה לעניין. שללדת ילד בגיל 16 זה בימינו אנו בהחלט לא רצוי ולא מקובל, והאפשרות של ההפלה היא מאוד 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 מסוכנת, גם ליולדת עצמה. אבל את גם את ההפלה, את אמרת לי שאני באתי לך ואמרתי לך, אז את הצדקת את ההפלה. לא, אנחנו דיברנו על מצב שהוא או ילד או הפלה. זאת הייתה הנקודה. בוודאי שבמקרה כזה שאנחנו עומדים מעל ואין שום אפשרות, אז אין אפשרות אחרת. איך אתה תגיד למשל אם פתאום רבית תבוא יום אחד תגיד לך שהיא בהיריון? קשה לי לענות לך, אבל אם זה יקרה, שאני אתן לה קודם כל את כל העובדות, שתראה בדיוק מה השטח שלה, כי מה שאני חושב, לגבי חינוך ילדים, זה שאנחנו צריכים להדריך אותם מה טוב ומה רע. לתת להם את כל הנתונים, ואז להדריך אותם. אני לא אתנגד למה שהיא תחליט. ומה על בנות ובנים שבביתם אין משוחחים כלל על נושא המין, ואי אפשר לבוא ולשאול את אמא על אמצעי מניעה, כי אסור לדבר על זה בבית. אז במקום חינוך מיני בבית ובמקום החינוך המיני בבית הספר השואף לאפס, חשופים בני הנוער לחינוך מיני מסוג אחר. כך, בהישג יד כמעט, בלא הגבלות, הם ממלאים את חוסר הידע שלהם. אלא שספק אם ימצאו כאן בני הנוער הסבר מקיף על אמצעי המניעה או על הסכנות שבהפלה. בבית משפחת סיני, תמצא בספריית הבנים בין חסמבה לפו הדוב גם את הספר כיצד באים תינוקות לעולם, שפתר להורים כמה שאלות טכניות מביכות, והיום הבנים כבר יודעים הכל. האיש מעביר זרע לבחורה, והזרע מתגלגל, ופשוט מאוד זה נעשה ביצה, וככה הלאה, ואז זאת האיש. הילד. אתה גם יודע את זה? מה שנולדתי, אני יודע את זה. אבל אתה לא היית צריך את הספר בשביל זה. הייתי צריך, בטח. איך נוצר באמת האווירה הזאת שהכל פתוח ואפשר לדבר על הכל?
אני חושבת שזה עניין של אופי, זה לא משהו שמפתחים עם הזמן. פשוט אני כזאת, חושבת שהעברתי את זה הלאה גם לילדים. לא עושים עניין מכל שאלה, בדיוק כמו ששואלים למה שהם מזורחת ושוקעת, אז ככה ממשיכים הלאה לענות על כל השאלות, שזה בא בזמן הטבעי. וזה לא דברים שאנחנו באים ואומרים, אוקיי, היום מדברים על מין חבר'ה ואוספים את כולם. זה תהליך טבעי שהילדים גדלים, אז בכל גיל יש להם את השאלות שלהם, ואז הם מקבלים את התשובות. אבל לא כל משפחה היא כמו משפחת סיני, ששם הכל ברור, גלוי וידוע. יש משפחות שבהן הנושא הזה לא עולה אף פעם. יש אנשים שיודעים, אבל עולה לא לגמרי לעומק. עבורם הבאנו כמה מן האמצעים המקובלים. ונתחיל בגברים. המוכר ביותר ונפוץ מאוד בשימוש הוא הקונדום. כך הוא נראה כשהוא ארוז. ובעקבות סיפורים מאוד משעשעים ששמעתי לפני התוכנית, אני ממליצה מאוד לקרוא היטב היטב את הוראות השימוש. ואם באמת שמים אותו על פי ההוראות, ואם הוא לא מחליק ולא נקרא, אפשר בהחלט לסמוך עליו. יש לו עוד יתרון בכך שהוא יכול להגן גם מפני מחלות מין למיניהן, כמו הרפס ואיידס, זה כידוע יתרון לא קטן היום. בנוסף לכך, מומלץ, ובזה אולי נחדש, מומלץ לאישה להשתמש גם בחומר קוטל זרע. החסרון של הקונדום כמובן הוא בחוסר הספונטניות. הצורך בהתלבשות הזאת בדיוק ברגע המתאים, הוא כמובן פוגם באירוע, אבל זה עדיין האמצעי הטוב ביותר לגבר היום. גם אצל האישה יש אמצעים מכניים, ואחד מהם זו הדיאפרגמה או המחיצה שמונעת את המעבר של הזרע אל תוך חלל הרחם. הנה כאן הדיאפרגמה. האישה מורחת על גבי הטבעת הזו חומר שהוא קוטל זרע, ולאחר מכן היא לוקחת את הדבר הזה ומעבירה אותו דרך הנרתיק פנימה ומסובבת אותו בפנים באופן כזה שהוא מכסה את הפתח של הרחם כאן במקום הזה. הדבר הזה מונע את המעבר של הזרע פנימה אל תוך הרחם. והשיטה הזו, אם משתמשים בה בצורה נכונה, היא בהחלט יכולה לתת בטיחות כמעט מקסימלית. שיטה אחרת שהיא יותר נוחה לפעמים לאישה, היא השיטה של ההתקן התוך רחמי, שהיתרון שלה שמכניסים אותו פעם אחת למשך מספר שנים. ההכנסה של ההתקן התוך רחמי נעשית אך ורק על ידי הרופא, האישה לא יכולה לעשות את הדבר הזה, והנה כאן אנחנו רואים מין מזרק, שהרופא גם כן מעביר אותו דרך הנרתיק, ומביא אותו עד לנקודה הזו שהיא הפתח של צוואר הרחם. הוא מחדיר אותו קצת דרך הצוואר, ועכשיו הוא לוחץ על גבי הבוכנה, כך שפנימה אל תוך החלל של הרחם נכנס מעין סליל. הסליל הזה קשור עם חוט, שמאפשר אחר כך שליפה של הסליל הזה במקרה ויש צורך. את החוט הזה מקצרים לאורך הרצוי, ועכשיו יש לנו את הסליל שנמצא בתוך חלל הרחם. הסליל הזה שיכול לשבת כאן מספר שנים, גורם לדלקת קלה בתוך החלל של הרחם, והדלקת הזאת מפריעה לביצית להשתרש ולקנן לתוך הדופן של הרחם, ולכן הדבר הזה מונע הריון. ההתקן התוך רחמי הוא דבר שהוא מאוד יעיל, אבל לעתים די נדירות, אבל צריך לדעת את זה, יש כאן סיבוכים לא נעימים. הסיבוך הקשה ביותר שיכול להיות במקרה הזה, זהו הריון מחוץ לרחם. בגלל הדלקת וההפרעה שישנה בתוך הרחם, ההיריון קורה כאן בתוך החצוצרה, במקום שהוא יקרה בתוך הרחם. היריון בתוך החצוצרה יכול לגרום לקריאה של צינור דם גדול, לשטף דם פנימי, וזהו מצב חירום שצריך מיד לטפל בו. דבר אחר שיכול לקרות עם ההתקן התוך רחמי, זהו זיהום בחלל הבטן, אבל שוב, כל הדברים האלה הם נדירים, ובפיקוח רפואי נאות הדבר הזה בדרך כלל לא קורה. התקן אחר ואמצעי אחר שכולנו מכירים, זוהי הגלולה המפורסמת שב-20 השנה האחרונות ממש עשתה מהפכה שלמה בשטח של יחסי המין. הגלולה הזו שכאן כולנו מכירים, ובעזרת הדגם אנחנו ננסה להבין כיצד היא פועלת. אצל האישה ישנו במוח מעין שעון ביולוגי שפועל פעם ב-28 יום, בדרך כלל 28 יום. השעון הזה שולח פקודות אל השכלה וגורם לה לייצר ביצית. הפקודה הזאת היא בעצם מערכת של הורמונים שמיוצרת כאן בבלוטת יותרת המוח שעוברים בזרם הדם וגורמים לביצית לחרוג ולצאת מתוך השכלה. המצב הזה קורה אצל כל אישה בגיל הרביעה באופן רגיל, אבל ישנו מצב אחד שבו הדבר הזה לא קורה, וזהו מצב של הריון. העובר שנמצא כאן בתוך הרחם הוא כאילו מודיע לאם שהוא קיים, והוא מנסה ומצליח גם לשבש את הפעולה של השעון. הוא גורם ליצירה של הורמונים בתוך הגוף שלהם, שחוזרים חזרה אל המוח, משבשים את הפעולה של השעון,
ואז הפקודות הנורמליות לא יורדות אל השכלה, ולא קורה ביוץ. בתנאים האלה שאין ביוץ, אין יצירת ביציות, לא יכול לקרות כמובן שום הריון. הגלולה הזו למניעת הריון עושה לאישה בדיוק מה שעושה העובר. יש כאן חומרים שכאשר הם מספגים לגוף של האישה, הם מכניסים אותם ממש למצב של הריון מדומה. החומרים האלה משבשים את הפעולה של השעון, ואז אין ביוץ, ובתנאים האלה כמובן לא יכול להיות הריון. ברור אבל שצריך לקחת ולזכור את הגלולה הזאת כל יום. אם לא לוקחים את הגלולה, הבטיחות היא לא גדולה. אם לוקחים אותה, הבטיחות היא כמעט 100%. הגלולה הזו היא מאוד יעילה, אבל יש לה גם לפעמים תופעות לוואי, ותמיד צריך לקחת את הגלולה בהתייעצות עם רופא. וקיימת גם שיטה אחרת מקובלת מאוד, האמצעי נטול האמצעים המשגל הנסוג, או בשמו האחר, השיטה הסינית. ולמה השיטה הסינית? כי כך אומרים, נולדו כל כך הרבה ילדים בסין. ומכאן אפשר להבין עד כמה השיטה הזו איננה מומלצת. למי שלא יודע, מדובר בהוצאת איבר המין מן הנרתיק לפני פליטת הזרע, כאשר מסיימים את העניין בלשון בוטה בחוץ. מאוד לא בטוח, כי מי זה בכלל יכול תמיד לשלוט בעצמו בכל רגע ובכל מצב. זו השיטה הפחות בטוחה מכולם, ודומה למאוד באי בטיחותה שיטת הימים הבטוחים. לפיה בשלושה ימים לפני המחזור, שלושה ימים לאחריו, רואים את תקופת הימים הבטוחים. אבל כמו על הגבר, כך גם על המחזור, לא כדאי לסמוך. טוב, אז אם אתה כבר יודע שיש קונדום, וגם אני וגם את יודעת שיש קצף קוטל זרע, אז לך תעמוד בפני הרוקח ותאמר לו, תן לי בבקשה חבילת קונדומים, או תן לי בבקשה קצף קוטל זרע. רק הבושה הזאת לבדה מובילה לאלפי הפלות בשנה. בית המרקחת המודרני מציע מבחר מגוון מאוד של אמצעי מניעה לאישה ולגבר. כמה אמצעי מניעה דורשים מרשם של רופא. מקצתם נמכרים לכל דורש. כאן, מעל הדוכן בבית המרקחת, לפעמים לעיני קהל לקוחות רב, צריך לעבור את מחסום הבושה. צריך רק לנקוב בשם המוצר או לתת את המרשם, אבל בכמה היסוסים ולבטים והסמכות כרוך לפעמים הדבר. הרוקחים יודעים לספר שבעיקרון הנשים פחות בישניות. הגברים, בעיקר בני ה-30 ומעלה, מנסים כל מיני שיטות תמרון עד שהם מעיזים לבקש את המוצר ההוא. גברים צריכים יותר לתמרן. לא פעם אנחנו רואים פה על המדרכה בחוץ, גבר הולך הלוך חזור, מחכה עד שלא יהיה אף אחד בבית המרקחת, נכנס לבית המרקחת ככה בריצה, בא אליי ולוחש, תן לי קנדונים. או לפעמים, למרבה האירוניה, הוא גם בא עם פתק, לא אומר אפילו, הוא מחכה שאף אחד לא יהיה בבית המרקחת. תחת אותה כותרת, בושה, מבוכה ושאר מילים נרדפות, נכנסות גם סיבות נוספות לאי שימוש באמצעי המניעה, למרות הידיעה על קיומן. נשים רבות שלא מקיימות קשר קבוע עם גבר, נוטות שלא להשתמש באמצעי מניעה, בעיקר משום המבוכה לחשוף בפני הגבר החדש שפגשו שהן נוהגות לקיים יחסי מין. ועוד יותר מכך, לחשוף בבניו את העובדה שהן באו מוכנות, מזומנות ומצוידות לעניין. וזה משהו מביך, מוכרחים להודות. ואותה בעיה עצמה קיימת גם לגבי גברים רבים. מה תחשוב עליי הבחורה, אומר לעצמו הבחור, אם היא תבין שבאתי מצויד בכיסים עם האבזרים הדרושים. איפה הרומנטיקה? איפה הספונטניות? איך אפשר עוד לדבר על תשוקה פתאומית שאחזה בי? וכך, בשם הרצון לשמור על דמות רומנטית, צנועה וחסודה, מפקירות נשים רבות מאוד את גופן להיריון לא רצוי. וכך כל הסיבות שמנינו לאי שימוש באמצעי מניעה וגם אלה שלא מנינו, מובילות כולן לתוצאה העגומה, 28 אלף הפלות מלאכותיות בשנה בישראל. הפלה מלאכותית היא ללא ספק אמצעי בטוח נגד הריון, אבל זהו גם האמצעי המכאיב ביותר. חדר הניתוח בבית חולים במרכז הארץ. הכנות אחרונות של צוות חדר הניתוח, האחיות והרופאים. עוד מעט תעשה כאן הפסקת הריון, הידועה יותר בשם הפלה מלאכותית. כשלושה רבעים ממספר ההפלות נעשות בבתי חולים, בחדרי ניתוח סטרילים, בעזרת צוות רפואי, מקצועי ומיומן. לאחר שהאישה הורדמה בהרדמה כללית, מתחיל השלב הראשון בהפלה, הרחבת צוואר הרחם.
הרופא מחדיר לצוואר הרחם של האישה צינורות בקטרים גדלים והולכים עד להחדרת הצינור הרחב ביותר הדרוש. גם התנאים הטובים ביותר אינם יכולים למנוע סכנות מיידיות לאישה שבגופה נעשית ההפלה. מוות מהרדמה, ניקוב הרחם הפוגע בפוריות של האישה ומצריך ניתוח נוסף, פגיעה בדרכי השתן, פגיעה במערכת העיכול ודימום רב. אז מתחיל השלב השני, שאיבת תוכן ההיריון בעזרת מכשיר וקום. צינור חלול המוחדר לפנים הרחם שואב את תוכן ההיריון ומזרים אותו לבקבוק זכוכית. תופעה מאוחרת יותר, העלולה להיגרם מביצוע הפלה, היא עקרות. יש להוסיף סכנות העלולות להיגרם מהפלה שלא בבתי חולים, אלא בחדרי חדרים, בתנאים סניטריים ירודים, ולפעמים נעשות ההפלות האלה לא בידי רופאים. אחת הסכנות השכיחות במקרים כאלה היא זיהום. למרות שפע אמצעי המניעה העומדים כיום לרשות האישה והגבר, ההפלה המלאכותית משמשת אחד האמצעים הפופולריים בתכנון המשפחה בארץ ובעולם. מתברר שדווקא רופאות ורופאים המודעים לכל הסכנות והסיכונים שבהפלה, דווקא בקהילת הרופאים אחוז המשתמשים באמצעי מניעה קטן יחסית. רופאות ורופאים, שהם בוודאי יודעים על כל מה שמדובר פה, מפחדים מתופעות לוואי אמצעי מניעה, מתקשרים הורמונליים, ולכן עדיין אחוז גבוה של אוכלוסייה לוקח בעצם את המזל לידיו. כלומר, כתוצאה מהמזל הזה, לא כל שנה ולא כל חודש האישה נכנסת להיריון, אבל מדי פעם בפעם נכנסת להיריון, וזהו בעצם האמצעי לתכנון משפחה, זאת הפסקת הריון. מפתיעה קלות הדעת שבה מתייחסים רבים להפלה המלאכותית. הפלה מלאכותית, זאת הייתה כתבתו של בני אורי. למרות הדברים החריפים שנשמעו ונראו כאן, צריך לזכור שהפלה שנעשית בבית חולים, בתנאים המתאימים, הנזקים שלהם קטנים מאוד וכמעט לא קיימים. הפלה כאמצעי מניעה היא בוודאי דבר שלילי, אבל אם יש כבר הריון, אז השאלה היא אחרת. כי אז ההפלה עומדת מול האפשרות של ללדת ילד בלתי רצוי, ולסוגיה הזו מי אנחנו שניכנס. הדוקטור רוני שטרק שאל מאוניברסיטה העברית, שלום לך. שלום רב. אתה מבקש קודם כל להגיב על הכתבה. בבקשה. נכון, יש לי שני דברים לומר. האחד, שלא רק שהפלה שנעשית בתנאים רפואיים, הסיכוי לנזקים בה הוא קטן מאוד, אלא שלנערה או לאישה יש יכולת לתרום להקטנת הסיכוי לנזקים, על ידי זה שהיא תגיע לרופא מוקדם ככל האפשר מהרגע שהיא חושדת שהיא בהיריון. במקרה כזה ההפלה מתבצעת בזמן מוקדם ככל האפשר, ואז הסיכוי לנזקים הוא עוד יותר קטן. זה חשוב לדעת. הדבר השני הוא שצריך להדגיש שכאשר בחורה נמצאת בהיריון, אז כל האלטרנטיבות שעומדות לפניה יכולות להיות אלטרנטיבות מאוד מאוד קשות, כמו ניסויים מתוך כפייה של הריון, או לידה ומסירת ילד לאימוץ. ואז צריך לשקול את האפשרויות אחת מול השנייה, ואצל חלק די ניכר מהאנשים, במקרה כזה, הפלה היא האפשרות הרצויה להן, היא האלטרנטיבה הטובה ביותר, או הפחות קשה, שהן יכולות לבחור. וזה חשוב לזכור. כדי בכל זאת לא להגיע להריונות הלא רצויים האלה, מתי להערכתך יש להתחיל בהסברה המינית לבני הנוער, כאשר הם מעלים את השאלות בנוגע לאמצעי מניעה או עוד לפני כן? אני חושב שמקובל על כולנו לגבי הרבה מאוד דברים, כמו מניעת תאונות או מניעת מחלות, שצריך לעשות את המניעה לפני שהדברים קורים. רק לגבי הנושא המיני, שבו יש לנו קשיים אישיים שלנו, אנחנו בדרך כלל מנסים לדחות את זה ככל האפשר. ואז מה שקורה הוא שאנחנו בעצם מפספסים את הרגעים הכי מסוכנים, מפני שידוע למשל שיחסי מין ראשוניים, הסיכוי לכניסה להיריון בהם הוא יותר גבוה מאשר ביחסי מין אחרים, ולא רק בגלל הסיבה של חוסר ניסיון, אבל יש גם סיבות אחרות לעניין הזה. ולכן חשוב להקדים את זה ככל האפשר. יש נדמה לי בעיה שלהורים קשה לפעמים להודות בכך שילדיהם, להשלים עם העובדה שילדיהם מרקים, אוי ואבוי, מקיימים יחסי מין. ולכן אולי הם נוטים להתעלם או להתכחש לעובדה הזו, ולכן אולי לא מסבירים על אמצעי מניעה. תראי, הקשיים הם קשיים אמיתיים. הם קשיים שיש לי, הם קשיים שיש לכל אחד עם הילדים הפרטיים שלו. אבל חשוב לומר להורים ש... אי אפשר להגיד מה שהרבה פעמים אני שומע, תראה למה בכלל להתעסק עם זה, למה להעיר כלבים ישנים.
אז אני מוכרח לומר להורים ולאנשים אחרים שהילדים לא ישנים, אנחנו עוצמים את העיניים. ואז כן צריך לנסות ליצור הזדמנויות שבהם הם יוכלו לפנות אלינו בשאלות, ולא לחכות עד שהם ישאלו בעצם מעצמם. אנחנו הזכרנו קודם את הבושה שישנה לבני נוער להשתמש באמצעים גם כאשר הם יודעים עליהם. תראי, זה לא רק בושה, זה גם קשיים של תקשורת, זה גם קושי של נער או נערה, כיצד הם נתפסים כאשר הם מצהירים על רצונם להשתמש באמצעי מניעה. ואני רוצה פה להגיד לבנינו הורים דבר אחד מאוד חשוב. אני לא יושב כאן להמליץ על קיום יחסי מין בכל גיל שהוא או בכל תאריך שהוא. זה לא מתפקידי. ההחלטה על קיום יחסי מין היא החלטה מאוד אישית של יחיד ושל זוג, והם יחליטו מתי הם מתחילים לקיים יחסי מין. מה שאני כן יכול להגיד להם זה שאמצעי מניעה זה לא רק אמצעי טכני למניעת הריון. זה גם הרבה מאוד פעמים ביטוי לבגרות, ביטוי לאחריות, ויותר מהכל זה ביטוי לכבוד הדדי בין בני הזוג. שאני לא רוצה להעמיד אותך בסיכון, ואני מכבד את הצרכים שלך, ואני מכבד את כל את אותך כיצור. ולכן זה הרבה פעמים ביטוי מאוד חיובי. הסקסולוג, הדוקטור רוני שטרק, אני מודה לך מאוד. תודה. אנחנו נבוא מכאן לחידושים במדע אמצעי המניעה. לעתים קרובות מאוד מפציצים אותנו בעיתונים בחותרות ענק שמבשרות על אמצעי מניעה חדש שפותח, ואנחנו כולנו מתמלאים בתקווה שהנה הנה הגיע המושיע האמיתי. אבל האמת היא שמרוב בשורות לא רואים את הבשורה. מאז שנכנס לשימוש ההתקן התוך חכמי לפני למעלה מ-20 שנה, לא נכנס לשימוש אף לא אמצעי מניעה אחד חדש. אבל אנחנו בכל זאת נתאר כאן עכשיו כמה אמצעי מניעה שנמצאים בשלבי ניסוי. בתחום הזה יש בעיקר מחקר בכדי לעזור למדינות מתפתחות. במדינות האלה שהן עתירות אוכלוסייה, ההתפוצצות של האוכלוסייה יכולה לגרום לבעיות קשות מאוד. במדינת מצרים, למשל, בכל שנה מתווספים למעלה ממיליון מצרים. מיליון מצרים שצריכים להאכיל אותם ולהלביש אותם ולחנך אותם, והדברים האלה גורמים לבעיות כלכליות שהן כבדות מנשוא. הגלולה אומנם עזרה רבות בעניין הזה, אבל במדינות מתפתחות היא לא יכולה תמיד לעזור לגמרי, כי האישה פשוט לא זוכרת כל יום לקחת את הגלולה. ולכן מנסים לעזור לאישה לזכור לקחת את הגלולה, על ידי זה שמשתילים את החומר מתחת לאור. רק לאחרונה אושר לשימוש מיכל תת-אורי, שכאן באופן סכמטי אנחנו מראים אותו. הנה כאן המיכל הזה ששותלים אותו מתחת לאור, והוא במשך 5 שנים רצופות יכול להפריש החוצה את ההורמונים אל גוף האישה, ולמנוע ממנה את הכאב ראש והדאגה של לקחת גלולה כל יום. יש דבר שהוא קצת פחות דרסטי, וזו מעין טבעת שגם היא ספוגה בהורמונים. האישה מכניסה אותה לתוך הנרתיק כאן, ובצורה כזו, הטבעת הזו משחררת החוצה במשך 3 שבועות בלבד את ההורמונים אל גוף האישה, ולאחר 3 שבועות אפשר להוציא את הטבעת הזו החוצה ולחזור על זה, או אם לא רוצים, לא חוזרים. דבר נוסף שהתפתח בשנים האחרונות, זוהי הזרקה של חומר פלסטי לתוך החצוצרות האלה. באותו אופן שראינו שמכניסים את ההתקן התוך רחמי, אפשר להזריק חומר נוזלי שמהר מאוד מתקשה למעין פקק של פלסטיק. הנה כאן פקק אחד עבור חצוצרה שמאלית, וכאן יש לנו פקק שני עבור חצוצרה ימנית. הפקקים האלה שנכנסים לתוך החצוצרה, הם מונעים את המגע בין הביצית שבאה מכיוון השכלה והזרע שבאה מכיוון הנרתיק, ובצורה כזו הם עוזרים למניעת הריון. הכנסת החומר הפלסטי הזה לתוך החצוצרה זה דבר בלתי הפיך. החצוצרה לא תתאושש מהזרקה של החומר הפלסטי. דבר נוסף שיש לנו בשנים האחרונות זה דבר שקוראים לו הגלולה שאחרי. יש מקרים של אונס או מקרים של תאונה שבהם הבחורה או האישה לא היו מוכנות, ולכן באותם מקרים נותנים גלולה שגורמת ופועלת על גבי הרחם הזה לא להיות מוכן להיריון. הוא דוחה את ההיריון, ובצורה כזו אנחנו מגינים על האישה. ובכן, הגלולה שאחרי, שהיא מכילה כמות גדולה מאוד של הורמונים, היא ניתנת לשימוש רק במקרים מיוחדים ואי אפשר להשתמש בה מתי שרוצים. שיטה אחרת שהיא מאוד פשוטה וזולה ומנסים להכניס אותה במדינות העולם השלישי היא שיטת נייר הלקמוס. הנייר הזה בודק את החומציות של ההפרשות של הנרתיק, שגם הן עוברות מחזוריות כמו המחזורים האחרים שנמצאים בגוף האישה, ובעזרת הנייר הזה הפשוט כל מה שצריך לעשות זה לשים אותו כאן ולבדוק את ההפרשה, והאישה יכולה לדעת לפי הנייר הזה באיזה שלב של המחזור היא ומתי הימים הבטוחים שלה. אצל הגבר גם כן מחפשים אמצעים חדשים, והדבר שמאוד רוצים היו למצוא זוהי גלולה לגבר. הגלולה הזו צריכה לעבוד אצל הגבר בדיוק כמו שהיא עובדת אצל האישה. גם אצל הגבר ישנם פקודות שיורדות מהמוח אל האשכים, והפקודות האלה, ההורמונים האלה, גורמות לאשכים לייצר את הזרע. ומנסים למצוא חומרים שיפריעו וישבשו את התהליך הזה.
החומר האחרון שהומצא ממש רק בשנים האחרונות, נותנים אותו על ידי הזלפה לאף, כמו טיפות אף, והטיפות אף האלה, שהן נקלטות ונספגות בגוף, משבשות את המערכת ומפסיקות את ייצור הזרע. הבעיה עם המקרים האלה, שיש גם תופעות לוואי אחרות, ולא כל הגברים מוכנים לתופעות האלה, והדבר הזה הוא באמת רק בשלבי ניסוי. ישנו דבר אחר אצל הגברים, שהוא נפוץ מאוד כבר בשנים האחרונות, וגם ניסו אותו בצורה מאוד רחבה בהודו, וזהו ניתוק צינורית הזרע. כאן במקום הזה, צינורית הזרע עוברת ממש מתחת לאור באזור המפסעה, ועל ידי ניתוח קטן ופשוט אפשר לנתק אותה, ואז כמובן אין ייצור או אין הפרשה והעברה של זרע אל איבר המין, ובצורה כזו הגבר הוא למעשה סטרילי. הדבר הזה הוא בלתי הפיך, ומי שעבר את הניתוח הזה, והרבה מאוד גברים עברו את הניתוח הזה, הדבר הזה הוא כבר לא ניתן לתיקון. ובכן, יש לנו כאן שורה רבה של אמצעים מכל המינים והסוגים, שרובם נמצאים בשלב של ניסיון בלבד, ובשנים הבאות אנחנו נוכל לראות באיזו מידה הם יצליחו למנוע את התפוצצות האוכלוסייה במדינות שהן עתירות אוכלוסייה. כאמור, אף לא אחד מהאמצעים החדשים האלה מועמד לשימוש בטווח הקרוב, ואם יימצא פתרון הפלא הזה שיאפשר לנו גם ליהנות מהחיים, גם לא להיכנס להיריון בהזדמנות הזאת, וגם לא לסבך אותנו בתופעות לוואי, אנחנו כמובן נמהר לדווח לכם. בינתיים, כדאי להשתמש במה שיש. להתראות.